קדוש, משהו קטן, קטן גדול. אנחנו פרשת לך לך, הקדוש ברוך הוא מבטיח וחוזר ומבטיח וחוזר ומבטיח לאברהם אבינו, לזרעך נתתי את הארץ הזאת. הקדוש ברוך הוא מקיים הבטחתו, ברוך מקיים הבטחתו לישראל, שאנחנו שבנו לכאן אחרי 2000 שנה, כן? אבל, כמעט 2000, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, מגלה לו סוד, כי בזכות ארץ ישראל, מעמדה הקדוש והנשגב, צריך להיות ראויים. וזה אחד הטענות של מי שמתנגד לעלייה לארבעת, אנחנו לא ראויים. בשביל לזכות מדרגת ארץ ישראל, בטח מדרגת המקדש, זה דבר לא פשוט. וזה מה שאברהם אבינו אומר, במה ידע כי ירשנה? אם בנייך אותי אומר המדרש, אמר רבי יוסי, למלא מעמדות לא נתקיימו שמיים וארץ, שנאמר, ויאמר אדוני אלוהים, במה ידע כי ירשנה? אמר אברהם לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שמא חס ושלום ישראל חוטאין, ואתה עושה להם כאנשי כדור המבול, כאנשי דור הפלגה, חס ושלום עם ישראל אפילו מגיעים למצב שהם חוטאים בצורה כזאת שמגיע חס ושלום אפילו מבול. אמר כשהוא אומר, אני לא פוגע בהם. למה? במה ידע? אמר, לקחה לעילה משולשת. אמר לתנח בזמן שבית המקדש קיים, בזמן שבית המקדש קיים, תיקנת עם סדר קורבנות. כלומר, בעצם צריך פה להבין, באמת עם ישראל, אין צדיק בארץ שעשה טוב ולא יחטא. בשביל להיות במדרגה של מקדש, של שכינה, אנחנו בשר ודם. אומר הקדוש ברוך הוא, תקריבו קורבנות, זה יכפר לכם, וככה אני אשרה ביניכם. ובזכות זה אתם תרשו את הארץ. בזכות הקורבנות. לכן היום, כשאנחנו שואלים את עצמנו, איך נזכה לרשת את הארץ? איך נזכה להתיישב בארץ כראוי? התשובה היא כאן. כשאנחנו נעיז לקיים את דבר השם ולשוב כאן, למקום הקדוש הזה, נוכל בעזרת השם ליישב את כל הארץ כראוי וכהלכה. השם יעזרנו הדבר כבוד שמו.